הערב ברווק. המסע המרגש של חפי מגיע לקו הסיום. מבין 537 הרווקות המדהימות שיצאו איתו לדרך נותרו רק 2, פילי וציפורה. עם כל אחת מהן יש לו קשר מיוחד. אני באמת אוהבת אותו. המטרה שלי זה להשיג את מה שאני רוצה, להשיג את חפי. כשהתחילה התוכנית לא ידעתי שאני צריך לבחור בין 2 בנות שאני מאוד אוהב. השבוע הולך להיות אחד השבועות המרגשים והמכריעים בחייו של חפי. הוא לוקח את כל אחת מהרווקות לדייט אחרון. ממש שמחתי לראות אותו. חפי! ציפורה! היי, מה קורה? מצוין. איך עבר עליך השבוע? עליי עבר מצוין. הבאתי לך מתנה. וואו. יפה. זה שלט לבית החדש שלנו. גם גרים בכיף חפי וציפור. כן, חפי וציפורה. אני רואה שאת רצינית בקשר לזה. כן, מה, אנחנו הולכים להתחתן. אני חושב שאני מוכן לחתונה. אבל יש בעיה. מה הבעיה? אני גר מתחת לאדמה, ואת גרה באוויר, לא קצת בעייתי. דווקא זה שאנחנו כל כך שונים אחד מהשני, זה גורם לזה להיות רענן וצעיר, וזה פשוט הרבה יותר כיף ומעניין. ציפור מדהימה. היא יפה, היא חמודה, ציפור כזאת. ההחלטה קשה. חפי לוקח את מערכת היחסים צעד אחד קדימה ומכניס את ציפורה בפעם הראשונה לביתו. בשבילי בית זה אינטימיות, משהו שמאוד מראה על אופי גם. לא היה אכפת לי שהיא חדרה לפרטיות כי אני באמת אוהב אותה. כשנכנסתי לבית שלו הייתי בשוק. כי ניסיתי להסתיר את זה ממנו שהוא לא ייבהל, שהוא לא ירגיש התנתקות, אבל הבית שלו זה פשוט מערת רווקים. הוא פשוט נורא מבולגן ואין שם שום דבר יפה, כאילו אין תמונה אפילו. הבית שלי כן זקוק למגן נשי, הוא קצת מלוכלך, לא חסר בו קצת צבע, ותמיד נחמד שיש מישהי בבית. מכאן ממשיך חפי למעיין, לקראת הדייט האחרון שלו עם פילי. אני מרגישה סיפוק עצמי מזה שהגעתי בשלב. שלום, מה קורה? הכל בסדר ואתה? אני מצוין. פילי מאוד יפה בפנים ובחוץ. אפילו שקצת קשה לראות את החוץ. אתה רואה שם את העץ? נורא יפה. לא משהו, אני רואה קצת צללית, אבל לא משהו. הרגשתי נורא עצוב בשבילו, שהוא לא יכול לראות את כל היופי שיש מסביב. ואותי אתה רואה? זה לא כיף לי שהוא לא רואה אותי, כי היופי שלי זה מה שאני. אם הוא לא יבחר בי, אין לי מושג איך אני אתמודד עם זה. בפרק הסיום המרגש של הרווק, המסע של חפי מגיע לרגע האמת. דרמה מתחוללת בין חפי לציפורה, כאשר פרטים חדשים מעברה נחשפים לראשונה. האם פילי תתפוס את מקומה בין זרועותיו? חפי הגיע לתוכנית למצוא אהבה, אך לא תיאר לעצמו שיתאהב בשתיים. איך תתמודד פילי עם בעיית הראייה הקשה של חפי? בטקס הורד האחרון נבחר חפי את האחת.